דירת 3 חדרים בתל אביב, דירה מאוד חמודה. כאן הצבנו בעצם מטבח בצבע קפה עם פרקט בכל הבית, אלון אולבן, מראה מאוד יפה וחמוד. בעצם לדירה הזו, דירת 3 חדרים, כל היחידות מיזוג אוויר נמצאות במסדרון, שהן נמצאות כאן כמו שאתם יכולים לראות, כל האזורים האלו. הטריש שאתם רואים מלמעלה זה בעצם אוויר יוצא שבעצם ממזג את כל הסלון, אבל כל מי שאי פעם תכנן יחידות מיזוג אוויר יודע שגם צריך לקחת אוויר חוזר במקום כלשהו. כאן מה שעשינו, בעצם לקחנו את אוויר חוזר מגב המסדרון, הדירה היא קטנה, זה מאפשר לנו, וכאן אנחנו בעצם נעמיד 2 דלתות שירות, ובחלק התחתון אנחנו נעשה גריל עם אוויר חוזר. בעצם בעזרת פתרון זה אנחנו פתרנו את זה בצורה הכי יפה, בשביל לא לחייר, לא בעוד גרילים, לא מהווים, לא קירות ולא שום דבר.